אוגוסט. אלפי תל אביבים ותל אביביות סובלים מחום, לחות וזיעה, באיברים שלא אומרים בפרסומת. אוגוסט. אלפי תל אביבים ותל אביביות נכנסים לאמפם. צירוף מקרים? לא נראה לנו. אנחנו יודעים בדיוק למה אתם נכנסים. ואם אתם חושבים שזה סבבה, להיכנס אלינו רק בשביל מזגן, אז אנחנו זורמים איתכם. בואו לסניפי אמפם ותהנו ממזגן מפנק חינם ובלי פרצופים מהקופאים, כי אנחנו יודעים שאתם מתים מחום. אתם יודעים שאנחנו מתים עליכם. אז באוגוסט הזה אנחנו לא אמפם, אנחנו מזגן. או MZGN, תלוי מאיזה אסכולה אתם.